גיל ההתבגרות מתי הוא מתחיל? נכון להיום, כי כל יום זה משתנה? בדיוק, אז נכון להיום, כעיקרון, מה שאני אומרת זה החל מגיל ה-11, אבל היום מדברים כבר על גיל 10. אוקיי. והוא נמשך, יכול להימשך גם על 35, אבל אני לא, תקשיבי, בגיל 22 נסגר המטבח, המטבח נסגר. תאכלו בבית. האמת היא, אני בדיוק דיברתי עם מישהי השבוע, שאמרה שהבן שלה בן 33, והוא חוזר מהעבודה בערב, והוא אומר לה, אמא, מה יש לאכול? הוא גר איתה בבית? והיא אומרת שבא לה להרביץ לו. כי לא יודעת לשים גבולות. יש מחבטות ויש מכולת למטה, תקנה מה שצריך ותכין. תגידי, אבל באמת אני שואלת, זאת אומרת גיל 10 עד גיל... לא, אני לא מסכימה איתך. עד גיל 22. סליחה, גם אני לא מסכימה. אני אומרת, אפילו לא 22, מבחינתי בגיל 20 מספיק. אבל היום מאוד מתירנים. אז השאלה היא כזאת. הרי אני יכולה לספר על עצמי בגיל ההתבגרות. ההורים שלי באיזשהו שלב, גם היינו אנשים מהגרים, אז תמיד המהגרים, הילדים המהגרים הם כאילו יודעים יותר מההורים, את השפה, את התרבות. אז ההורים שלי באיזשהו שלב אמרו, אנחנו סומכים עלייך. תעשי מה שאת רוצה. עכשיו, אני חייבת להגיד, אל תתלהבי, כי מצד אחד זה נתן לי הרבה חופש, וזה הצמיח אותי להיות מאוד עצמאית. מצד שני, הרבה פעמים הרגשתי בדידות, והרגשתי שאני צריכה להחליט הכל לבד, ושאני יכולה לסמוך רק על עצמי. אוקיי, אז זה מה שבנה אותך, זה דבר ראשון. דבר שני, יש אצלי לפעמים בני נוער, בתוך הטיפול המשפחתי, שאומרים, אמא לא רואה אותי, או יש ילדה מהממת שאמרה לי, כשאמא רוצה בשבילי, היא לוקחת לי את הרצון. וואו, איזה משפט. תסבירי, אבל תראה את מירב מהכן. לי כבר אמרו, אמא, את שואבת לי את המוח. זה המצאה של מיקי. אז זהו, זה עניין, כי מה שאת עושה, את מנסה להרגיע את המצפון שלך, אבל במקום הזה אני תוהה עד כמה את רואה מה הם זקוקים, איזה אמא הם צריכים. אבל מה זה, הם יודעים להסביר לי? אז יאללה, בואי תני לנו. זה הזמן שלי לומר, אמא פתיתים היום, אפשר פתיתים וככה שניצל נחמד. הילד ב-35 מזכירים לכם. 36 עוד מעט, ואוהב פתיתים, אפשר להמשיך. יש לי סיר בבית, וסביר להניח שהוא יישאר מלא. אגב, תתני לו. השאלה עכשיו הפרקטית. בואי תני לנו קצת פתרונות פרקטיים. הילד של כל אחד מאיתנו, הילדה, חוזרים הביתה מבית ספר, לא רוצים לאכול, ואנחנו יודעים שהם יוצאים עכשיו ליום מלא פעילויות, וחוזרים רק ב8-9. אז אני אענה לך. קודם כל צריך שיהיה את האוכל. אם הם רוצים, הם ייגשו. הם יודעים שהם מכירים את המטבח. שיטת הבופה? לא להגיש צלחת לשולחן? לא להגיש צלחת לשולחן, אלא אם אתם מחליטים שאתם יושבים ביחד, ואז גם כל אחד יכול למזוג לעצמו, לשים סיר מרכזי באמצע, זאת אומרת, אין שום בעיה בעניין הזה. אם אתם אומרים, יאללה, בואו נשב לאכול. לא להגיד יש. הם רואים, הם יודעים. תכתבי לך על דף 100 פעמים. מה, שחק אותה כול? יש משהו לאכול עם בעלה. לא חייבים לעשות את זה כזה טראומטי. הם מגיעים מבית ספר, אוקיי, בואו נשב לאכול, זה הכל. זה עניין גדול. זה הגרעין. כשאנחנו בלחץ, אף אחד לא מת מתת תזונה כאן, הכל בסדר. גם מי שפספס ארוחה לא ימות מתת תזונה. וכאלה שנגיד אוכלים, נגיד יש הורים שאומרים, הילד שלי אוכל יותר מדי, הילדה שלי אוכלת יותר מדי. או חטיפים, במקום אוכל. אבל אתם אלה שקונים, אני לא יודעת ענית, אבל אני בתור אימא יודעת, אתם אלה שקונים את הדברים הביתה. בגיל 15 הם יורדים למטה וקונים בעצמם. לסיום, אנחנו חייבים לסגור את זה, מהיל. חייבים? להתעקש על מעיל או לא להתעקש? לא, זה יותר בעניין של שיח. ממש, וכשאתה תיקח איתך מעיל נורא קר בחוץ, חם בבית או ממש קר בחוץ, ואם הוא מחליט שלא, שחררו לו. שיסבול? אתה תסבול כנראה, יהיה לו קר, והוא הפעם, איך אתה עמדת שאתה רוצה לקחת מעיל? כי היה לי קר. תודה רבה. זה בכלל בגלל שנג'זו לך? כתבתי על זה פוסט על זה של עוזי מעיל, ומישהי כתבה משהו שאפילו לא חשבתי על זה, הרי אנחנו לא מכירים את כל העולם של המתבגרים, היא אמרה, אני בחיים לא לקחתי מעיל, למרות שאמא שלי רדפה אחריי, כי הייתי הולכת לבית הספר, והייתי מקבלת, והייתי מבקשת מהילד שאני אוהבת, את המעיל שלו. יש להם עולם שלם שאנחנו בכלל לא מכירים.